להתחבר, הסשן שלנו עכשיו יבוסס בעצם על ההשתתפות שלכם. קודם כל, אני יעל מאג'ל ספארקס. אני סגי. זה סגי, מאג'ל ספארקס. כמו שאמרתי, הסשן יתבסס על ההשתתפות שלכם, אנחנו נציג לכם שאלות. אחרי כל שאלה נוכל לראות בזמן אמת את התשובות שלכם, אחרי כל שאלה נעשה הסבר קצר. בסוף יהיה מבחן, לא באמת, לא נלחץ על זה, אבל המטרה בעצם שלנו בעזרת השאלות האלה להדגיש כמה היבטים שהיה חשוב לנו לשים עליהם דגש בהובלה של צוותים אג'ילים, הובלת צוותי פיתוח תוכנה אג'ילים, נמקד את זה יותר. ולפני שנתחיל עם השאלה הראשונה, פתיחה קצרה, משהו שזיהינו במהלך הטמעה של תהליך אג'ילי בחברות, שבעצם נוצרים שלושה עולמות שונים במהלך ההטמעה. יש את ההטמעה של אופן התנהלות הפרויקט והעקרונות שמנחים אותו מצד אחד, מצד שני העולם של הנדסת התוכנה והכלים הטכניים, ועוד איזה עולם ככה מקביל שלא ברור, הפיתוח מנהלים והגישות הניהוליות. באיזשהו אופן במהלך ההטמעה לא מתחברים, לא מדברים את אותה שפה, לא משרתים אחד את השני בצורה טובה. כל אחד מי מתקדם באיזשהו מסלול משלו. וראינו צורך בעצם לחבר את הדברים האלה באיזושהי תוכנית שמאפשרת לכל ההיבטים האלה לדבר שפה אחת, לשרת אחד את השני בצורה טובה ביותר. מה שאתם תראו פה בעצם זה באמת טעימות קטנות מהדבר הזה. ונתחיל. טוב, אז שאלה ראשונה, בוא נפעיל את זה, נראה שזה עובד. השאלה הראשונה היא לגבי רתימה. כמה אנשים, תסתכלו על ארגונים שלכם, מה אחוז האנשים לדעתכם שהם רתומים בארגונים שלכם? אז רתימה, למי שלא מבין מה הכוונה, זה אנשים שא' אכפת להם מההצלחה של החברה והולכים גם את האקסטרה מייל, בסדר? אז הנה, תענו, יש לכם, פה נתנו דקה, שאלה ראשונה, שאלות הבאות, נתנו קצת פחות זמן. בואו נראה. מעניין, אז יש מיקס, כן? ולא רואים בדיוק מה כל דבר זה, כל דבר אומר, אבל זה, כן, 20%, יש 15%, פחות או יותר מאוזן. מה שכן, רתימה מאוד גבוהה, ברתימה מאוד גבוהה, אז אנחנו די נמוכים שם. אז מה האחוז בעולם דרך כלל של הרתימה? בואו נראה. אז מסתבר שהרתימה בעולם, המספרים הם מאוד נמוכים. יש כמה ארגונים שעושים סקרים כל שנה, אפילו גם בארץ. אחד הידועים יותר זה גלופ, שעושה סקר שנתי כזה של רתימה. ומה שהוא מוצא, והשינויים על פני השני הם לא ממש משמעותיים, זה שאחוזי העובדים הרתומים בחברה הם בסביבות 13. והרוב הגדול הם לא רתומים, יש חלק שם אפילו סוג של מרעילי בארות כאלה, לא רק שהם לא רתומים, הם אפילו עושים לנו. תחשבו על אנלוגיה של איזה קבוצת כדורגל, יש לכם 11 שחקנים, אז יש לכם שניים שמנסים להפקיע שער, יש לכם איזה שיר שעומדים במקום לא זזים, ויש לכם שלושה שמנסים להפקיע גול עצמי. אז זה פחות או יותר התמונה בחברות. בדרך כלל מי שחושב שזה שונה אצלנו, כי בישראל אנחנו יותר רתומים, או בגלל שזה הייטק, אז זה לא ככה, מסתבר שההבדלים הם לא כאלה גדולים. ישנם הבדלים, אבל הם לא גדולים. זה הממוצע העולמי, הממוצע בארצות הברית, שהוא אחד הגבוהים דווקא, אז הוא קצת יותר גבוה, עדיין שליש, עדיין זה מטריד, אבל יותר גבוה. בארץ, אתם יודעים מה הממוצע? 5%. כמה? 5%, 15%, 20%. אז בארץ הממוצע באופן מפתיע הוא 5%. אז זה משהו שהוא די רע, הוא די רע בגלל שאצלנו רתימה זה יותר חשוב מאשר במלאכות אחרות, אצלנו כעובדי ידע, אז אם הרעיונות יוצאים מרצוננו החופשי מהראש שלנו, אי אפשר להוציא אותם בכוח מאנשים, זה לא מפעל שיכול למדוד את הייצור, את המספר הדברים שאני יוצר, אז רתימה היא סופר חשובה, והמספרים האלה מאוד מאוד מדהיגים, אבל יש חדשות גם טובות. יש שאלה? זה באופן כללי, אבל יש מספרים גם בהייטק והם לא שונים באופן מהותי, באופן מפתיע. בייצור למשל, זה ייצור ושירותים זה קצת יותר נמוך, הייטק זה קצת יותר גבוה, להבדלים הם לא גדולים. בסדר? אז יש חדשות טובות. החדשות הטובות זה ש...
המנהל האישי שלכם, או אתם מנהלים, כן? ההשפעה היא עצומה על, על הרתימה של העובדים. למעשה, זה הגורם מספר אחד. לא... אני חושב שזה חדשות טובות, לדעתי, כן? למה זה חדשות טובות? כי זה לא התכונה של התכונות של העובד, זאת לא החברה, אלא זה המנהל. 70%, מאוד משמעותי. זאת היכולת של מנהלים להשפיע על הרתימה. מה זה אומר? זה אומר א', שהשקעה במנהלים, כן, אם אני צריך לראות איך אני יכול להעלות את הרתימה, אז השקעה במנהלים, ביכולת שלהם לרתום אנשים, בהבנה שלהם של מהם גורמי הרתימה, והיום זה כבר לא איזה מגיה שחורה, איזו אומנות שלא ניתן ללמוד אותה, אפשר ללמוד, כבר זיהינו, חוקרים, זיהו את הגורמים השונים שלה, שגורמים לרתימה, והגורמים האלה, החדשות הנוספות הטובות, זה שהדברים האלה בנויים בתוך הפריימורקס האג'ילים למיניהם והלינים. אז הם נמצאים שם, לא תמיד אנחנו משכילים לקשר את הדברים, כן, connected the dots, לא תמיד אנחנו משכילים גם להשתמש בדברים האלה, בשיטות ובכלים, אבל זה נמצא שם, לדעתי זה בעיקר חדשות טובות. אז הטייקווי הראשון, כן, התובנה הראשונה, זה א', אם אתם רוצים להשקיע ברתימה, להעלות הרתימה, תשקיעו במנהלים, בהבנה שלכם של איך לגרום לזה לקרות, בסדר? שאלה שנייה. אז השאלה הזאת מתחברת מאוד למה שדיבר עליו דיוויד מרקט בבוקר. כמה פעמים, מסתכלים על היומיים האחרונים, כמה פעמים אמרתם לאנשים מה לעשות? אז אם אתם מנהלים, אמרתם לאנשים, אם מנהלים אתכם, כמה פעמים אמרו לכם מה לעשות ביומיים האחרונים שעבדתם, כן? בעצם באופן טבעי, בהקשר של מה שסגי הרגע תיאר, הגישה הניהולית שבעצם מאפשרת לגדל עובדים שהם בעלי מוטיבציה גבוהה, רתומים, עובדים יותר טוב, היא בעצם הגישה שכמו שדייוויד מרקי אמר, פחות לחלק הוראות, אלא לגדל אנשים שיודעים לחשוב כמו מנהל, יודעים לפתור בעיות. בעצם הגישה שצריך לאמץ בתור מנהל היא גישה יותר של מאמן, של מדריך, של מנחה, שבהמשך תאפשר לאנשים לגדול ולצמוח, אני לא אפרט יותר מדי על זה. כשאנחנו אומרים מאמן, זה נשמע משהו מאוד מאוד מורכב, אבל לפעמים זה יש איזשהו שינוי קטן בצורת תקשורת ואיך שאני שואל שאלות ורמת הסקרנות שאני מגלה לאנשים. זה לא עכשיו קורס קואוצ'ינג ארוך, לפעמים זה ממש ניואנסים קטנים באופן שאני עובד עם האנשים. אבל מה שעוד רציתי להסב את תשומת לבכם פה, אם אתם רואים את הפורמט הזה של coaching and leadership over management, זה איזשהו מודל מנטלי שאנחנו, ש-Agile הביא איתו מזמן מזמן, למה זה דומה? איך זה, מישהו מכיר את המודל הזה? שמאל, למעלה, שמאל, למטה, ימין, ה-Agile Manifesto, ה-Agile Manifesto בעצם הציגו את העקרונות במודל כזה של הצד השמאלי, עקרונות מצד שמאל, over ה... עקרונות מצד ימין, שמה שחשוב לי לציין פה, שזה בעיניי הדבר הכי חשוב שאג'ייל הביא, שבעצם אנחנו מדברים על גישה ניהולית שהיא כבר לא גישה של דיכוטומיה, אפס או אחד, עכשיו זהו, אני כבר לא מנהל יותר, אני עכשיו הופך לאיזה קואוץ' או מדריך או מנחה, אלא הכל עניין של מינונים ואיזונים. אני רוצה יותר להיות, לנטות לשם, להיות מנחה, מאמן, לגדל אנשים, לאפשר להם לגדול, לתת להם את המקום, אבל לפעמים יש צורך גם להגיד לאנשים מה לעשות, אנשים חדשים, דיוויד דיבר על קומפטנסי, יכולת, בן אדם חדש, לא מבין את הסביבה שלו, צריך גם לפעמים קצת ניהול יותר צמוד, אבל שוב, כשיש לך את הכיוון, לאן אתה רוצה להגיע איתו לעצמאות. ועוד מילה, שסגי כבר... אמר על זה משהו, בעצם רוצה לחזק את זה שפיטר דרוקר אמר את זה עוד כבר לפני 30 שנה, דיוויד אומר הניהול של העתיד, אבל פיטר דרוקר דיבר על זה לפני 30 שנה, הוא בעצם אפיין אותנו, את האנשים שעובדים בסופטוור אינדסטרי כעובדי ידע, אוקיי?
וכבר אז הוא ניסח מה אנחנו צריכים, okay, בשביל לעבוד, בשביל בסופו של דבר אפילו לתת תוצאות טובות יותר, וחלק מזה זה באמת הנושא של continuous training ו-coaching, challenge בעבול, ועצמאות. עצמאות, ניהול מיקרו-מנג'מנט זה לא משהו שעובד עם אנשי ידע, לא מאפשר להם את ההתפתחות, ובעצם באופן מפתיע אתם תראו פחות תוצאות מיותר. אז בעצם מה הטייקאווי? ללמוד מדייוויד מרקט, בעצם לסגל לעצמנו כלים שמאפשרים לנו להיות יותר במקום של הנחיה והדרכה, לחשוב על היבט של למידה והתפתחות של אנשים, ובאמת להבין את המהות של עובדי ידע, שמה שעובד איתנו בתור עובדי ידע שונה, או יכול להיות שהוא נכון להרבה תעשיות עכשיו, אבל אצלנו באופן משמעותי. והנושא הזה של האיזון, okay? גם כשאנחנו מאמצים גישות חדשות, היה לנו שיחה מקודם על safe, less, enterprise, kanban, בעצם היכולת שלנו בתור מנהלים לייצר איזושהי גמישות בחשיבה שלנו, וזה לא או רק cross-functional team או רק קומפוננטים, הגישות צריך לאזן ביניהם, okay? אז לשאלה הבאה. בדיוק ככה. אז אם אני רוצה לשפר את הביצועים של צוות, בהינתן צוות שנגיד שאני מנהל אותו, אז במה כדאי שאני אשקיע? במה הכי כדאי שאני אשקיע? קשה, יש הרבה לקרוא, כן, אני צריך אולי לקצות את הזמן. בואו נראה. אז הרוב זה Team Member Communications Effectiveness. יפה, יפה. אז בואו נראה גם למה. משהו שאנחנו שומעים לא מעט, זה הנושא של צוות אורגניזיישן, לא ברור למה זה טוב. זה נשמע כמו איזה קונספט ניו אייג'י כזה, מה באמת, מה קיבוץ עכשיו. ודבר מעניין שיצא ממש ממחקר, הבחור הזה קוראים לו סנדי פטלנד, והוא פרופסור ב-MIT, והוא עשה מחקר נורא מעניין. במחקר שלו הוא פשוט לקח מין טאגים כאלה, קרא לזה סוציומטריק בדג'ז, נתן את זה לאנשים, בחברות בכל מיני תחומים, החל מטלמרקטרס, גם בתחום שלנו, אנשים שמפתחים תרופות, לעשרות צוותים, הלביש את זה עליהם, והדבר הזה מודד אינטראקציה בין אנושית. קודם כל זה מודד מול מי אני עומד כרגע, את עוצמת הקול, את האנרגיה של התקשורת, אז זה מסוג הדברים שזה מודד. ואז הוא ניסה לראות האם אפשר להסיק מזה על הביצועים של, של הצוותים. ומה שהוא ראה, הוא יצר מין מפות כאלה. מפות כאלה מראות לנו את גם את עושר הקומוניקציה בין חברי הצוות, אלה חברי צוות, וגם את כמות התקשורת שיש. מה שהוא ראה זה שאותם הצוותים שבהם התקשורת היא ממש מצומצמת בין חברי הצוות, אז הפרפורמנס של הביצועים שלהם נמוכים. ביצועים לפי הערכה של המנהלים שלהם, או לפי צוותים שממש מייצרים כסף, אז לפי כמה כסף מייצרים, לפי כל המדדים האלה, הצוותים האלה יש להם ביצועים נמוכים. אותם הצוותים שבהם התקשורת היא תקשורת עשירה, רציפה, דרך כלל זה גם נכון לגבי תקשורת כלפי חוץ מהצוות, כן? האם אנשי הצוות באופן אינדיבידואלי מתקשרים עם אנשים מחוץ לצוות, או שזה הכל עובר דרך בן אדם אחד, ראש הצוות למשל. אז זה עושה הבדל משמעותי. מבחינתי זה סוג של smoking gun שמראה ש-self-organization, כשנושאים נותנים לאנשים לא רק לעשות את העבודה, אלא גם לתקשר, כן, וגם לנהל את עצמם, אז זה עושה הבדל ממש משמעותי. למעשה יש גם דברים אחרים דרך כלל שמשפיעים על הפרפורמנס, דברים כמו למשל הכישרון, כן, הכישרון, החוכמה של האינדיבידואלים בתוך הצוות, אפילו הניסיון שלהם, והאם יש להם הישגים בתחום שהוא רלוונטי, הדברים האלה גם משפיעים, אבל מה שמעניין, זה שה-communication patterns האלה, יש להם השפעה יותר גדולה מהסכום של כל הדברים האלה ביחד, כן? למעשה זה המדד היחיד שיכול לנבא בצורה שהיא מדויקת עד כדי 90% את הביצועים של הצוות. זאת אומרת, הם ממש פיתחו את זה לידי אומנות, הם יכולו למדוד צוותים, לקחת את המידע הזאת, לשאול את המנהלים, להגיד למנהלים מה הפרפורמנס של הצוות, וב-90% הם פגעו. מה שמאוד מעניין גם זה שזה גם עובד להפך, זאת אומרת, אם אנחנו משקיעים, בקומיוניקיישן פאטרנס, יש כל מיני שיטות
וגם דרך כלל ב-Agile גם מעודד את זה ויוצר מסגרת שבה זה, הדברים האלה קורים. אז אם אנחנו יוצרים את הדברים האלה, זה גם ממש משנה את הפרפורמנס של הצוות. זאת אומרת, זה לא ש... יש פה איזו תוצאתיות וגם סיבתיות. אז התובנה השלישית פה, זה ש-self-organization זה לא סתם נחמד, אלא זה ממש good business sense. זה משהו שעושה הבדל לבוטום ליין של הביזנס, והתפקיד שלנו בתור לידרים, שוב, מאוד דומה למה שדיוויד מרקה אמר, זה לעצב סביבה שבה אותו self-organization קורה. שאלה הבאה. בעבודה שלי עם מנהלים, אני רואה שזה משהו שנורא נורא קשה למנהלים להשתחרר ממנו באופן טבעי. באופן טבעי, אנשים זה... scared resource, זה בעצם משאב נדיר, אוקיי? ואם חס וחלילה בתוכניות שלי אני מזהה שיש איזה מישהו שמתפנה ליום אחד, אוי ואבוי, אני ישר... אני אמצא איזה משהו שהוא יעשה, אוקיי? אז בגלל שזה משהו שקשה לנו להשתחרר ממנו, אני בחרתי להדגיש את זה שוב, שבעצם משהו שנורא ברור לנו כשאנחנו מדברים על מכונות, כשאנחנו רואים דבר כזה על מחשב שהוא ב-100% ניצולת, ברור לנו שהיעילות, הפרפורמנס שלו מאוד מאוד נמוך, ואנחנו צריכים לטפל בזה, זה בעיה. לעומת זאת עם אנשים, אנחנו חושבים שזה בעיה כשהם לא מנוצלים עד הסוף ומנסים לפתור את זה. אז מה שברור לנו עם מכונות, לא כל כך ברור לנו עם אנשים, ובעצם, למה זה מייצר בעיה? כי על מנת להגיע לניצולת של 100% עם אנשים, כנראה שנצטרך לייצר מצב שהאדם עובד, שאנחנו עובדים על המון המון דברים בבת אחת. כי אם אני עובד על דבר אחד, כנראה שיש מצב שלא יהיה לי 100% ניצולת. ואם אני עובד על הרבה דברים, הווייסט הכי גדול שנוצר זה הטאסק סוויצ'ינג. אגב, כשאנחנו מדברים על מכונות, הם עושות את זה הרבה יותר טוב מאיתנו, כשהמחשב עובר מטאסק לטאסק, יש לו בזיכרון, הוא שומר מה היה קודם, וכשהוא חוזר לטאסק הקודם, צ'יק צ'אק מעלה מהזיכרון וממשיך הלאה מאותו מקום. אצלנו זה לא עובד ככה. כשאנחנו חוזרים לעבוד על משהו שעבדנו מקודם, חלק מהדברים הולכים לאיבוד, ואנחנו מייצרים בעצם תהליך של re-learning. כל הזמן אנחנו לומדים מחדש את המשימה, ושוב מתחילים מאותו מקום, אולי אפילו צעד אחורה. אז בהיבט הזה אנחנו בעצם מורידים את היעילות. כמובן ש... עוד איזשהו מיט שאנחנו צריכים לשבור אצלנו, שבעצם אנחנו מודדים את הפרודוקטיביות שלנו על ידי זה שייצרנו המון קוד ולא בעצם המון outcome, המון value. זאת אומרת, נייצר עוד ועוד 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 קוד, בדיעבד זה בעצם יכול לעכב אותנו. והדבר שהכי הכי קשה לנו איתו זה שבעצם 100% utilization, זאת אומרת שאנחנו לא מאפשרים שום מקום להשתפרות. Okay, זאת אומרת, לא נפתח איזו הזדמנות בזמן לעשות את הדברים שתמיד רצינו לעשות ולא יכולנו לעשות. אחת הבעיות בהקשר הזה זה שפתאום מתפנה לי מישהו ואין לי באמת את המשהו הזה שאני מנהל ומודע אליו שאני הייתי רוצה לעשות במקרה שמישהו מתפנה לרגע, אוקיי? Okay? אז
סלק זה משהו מאוד מאוד חשוב, שדווקא מנהל צריך לשים לב שכן נפתח איזשהו זמן, נקרא לזה זמן חופשי, אבל זה לא זמן חופשי, זה זמן שהוא בין משימות שיכול לאפשר לנו להכניס את הדברים האלה שבדרך כלל מאוד מאוד קשה לנו להכניס. אז הטייק אווי, אז קודם כל לא להיבהל מזה שאנשים מתפנים והם לא 100% מנוצלים, ולהשתמש בהזדמנות הזאת שאנחנו מורידים בעצם את הניצולת שלנו להזדמנות ללמידה, הזדמנות לעשות דברים ולהתפתח, זה הכל, הכל מתחבר, זה כמו, הכל קשור בהכל, הזדמנות ללמידה, דיברנו על זה שמבחינת מוטיבציה, אנשים זקוקים לזמן הזה ללמוד, להתפתח, לשפר דברים, לעבוד על איכות, אז זה בדיוק, בדיוק ההזדמנות לעשות את זה. וההצעה הפרקטית היא בעצם לתחזק איזה מין improvement backlog, זאת אומרת, כל פעם שעולה איזה משהו שאין לנו זמן עכשיו לעשות, אבל חשוב לנו מאוד מאוד לעשות אותו, ובהזדמנות נעשה, לייצר איזה מין backlog כזה של הצוות, refactoring שהיינו חושבים שמאוד מאוד חשוב לעשות, איזה defect שמישהו מתפנה יכול לפתור, okay? כל מיני דברים כאלה שברגע שמישהו יש לו מתפנה, הוא יכול לבד למשוך את הדבר הבא שחשוב לנו להשתתף. הדבר הבא, שאלה האחרונה להיום, כן, זאת רק דגימה של שאלות, יש כמובן זה לא מתמצא בזה. השאלה הבאה זה, כאשר אנחנו לוקחים החלטות שמשפיעות על הצוותים, מה הכי חשוב בשביל ליצור ביין של הצוות, כן, שהצוות יהיה מחויב להחלטות שלי נקרא פה? decision making process was fair. Consensus was reached. טוב, אז מעניין, אז כן, decision נכון, לא היה גבוה. אז תראו, מסתבר שאנחנו כבר מגיל צעיר, מאוד חשוב לנו שהדברים יתנהלו בצורה פיירית, כן? כמו שיעל אמרה, הרבה פעמים אנחנו רואים שההחלטות איכשהו לא מתקיימות ואנחנו לא מבינים למה. ולמעשה, מסתבר שכאשר ההחלטה נלקחת, וההחלטה הזאת משפיעה עליי בצורה כזאת או אחרת, אז זה לא רק אם ההחלטה, ה-bottom line, זה נכון, אם זה הדבר הנכון לעשות. זה גם איך נלקחה ההחלטה הזאת. האם הייתי חלק מתהליך לקבלת ההחלטה? זה נקרא fair process, זה מה שיוצר את המעורבות, ויש לזה כמה, שלושה חלקים. אחד זה לערב את האנשים. אם אנשים, יש להם צד בהחלטה הזאת, הם יושפעו על ידי ההחלטה הזאת, מאוד חשוב לשאול אותם. עכשיו, יכול להיות שאנשים יגידו, תשמע, תחליט, לא מעניין, בסדר. עוד שאלנו אותם, הייתה להם אופציה, יש להם חלק בהחלטה הזאת. החלק השני זה להסביר, אם כבר לקחנו החלטה, כאשר לקחנו החלטה, אז בואו נסביר לאנשים למה ההחלטה הזאת נתקבלה בצורה כזאת, למה ההחלטה הזאת היא מה שהלכנו עליו. והדבר האחרון זה ליצור קלריטי לגבי מה שאנחנו מצפים, הציפיות לאנשים, שאנשים יבינו מה ההשלכות של ההחלטה הזאת עליהם, מה זה אומר מבחינתם, איך זה משפיע עליהם, איך זה משפיע על התפקיד שלהם. אז הדברים האלה הם לא פחות חשובים, ואצל חלק נכבד מהאנשים, יש פה איזה אלמנט אישי, אבל אצל חלק נכבד מהאנשים זה אפילו יותר חשוב מההחלטה עצמה. בסדר? אז עוד משהו שצריך לקחת בחשבון, והטייקאווי החמישי והאחרון שלנו להיום זה fair process חשוב לא פחות מאשר איכות ההחלטה עצמה. ופייר פרוסס זה משהו שבנוי ממעורבות, מהסבר ומהעברה של הציפיות. בעצם החשיבות מבחינת מנהל, מי שמוביל צוותים, זה לשים לב לתהליך קבלת ההחלטה, לא רק להחלטה עצמה עם ההחלטה הנכונה, האופן שהוא בו מעצב את תהליך קבלת ההחלטה, את מי לערב, מתי לערב, איך לתקשר את זה לאנשים, כל הדבר הזה זה משהו ש צריך להפוך להיות דגש מאוד מאוד חשוב אצל... וזה לא רק קונצנזוס. הרבה פעמים אנשים שואלים אותו, מה עכשיו הכל דמוקרטיה? לא, ממש לא, יש אף אחד שזה בסדר לקחת אותם בלי לשאול את כולם מה דעתם, רמת המעורבות צריכה להשתנה, להשתנות בהתאם לנסיבות, אבל מה שחשוב זה שוב אותו fair process.
מפתיע אותי, אגב, שגם דייוויד מרקט היום הזכיר את סטיבן קובי, אני לא מתחילה להגיד את השם שלו. הסיבה שזה הפתיע אותי כי הוא כתב את ספרו The Seven Habits of Highly Effective People לפני המון המון זמן, אבל יש משהו שגם נשאר אצלי בראש מהיום הראשון שקראתי את זה, ובעצם הנושא הזה שהזמן מתנהג נורא נורא מוזר כשאנחנו עובדים עם אנשים. מה שנראה לנו מהיר ויעיל לטווח הקצר, כמו פשוט, בוא תגיד לי פשוט מה לעשות וזהו. Okay? זאת אומרת, לטווח הקצר זה עובד מצוין. לטווח הארוך זה בעצם מעט אותנו. Okay? זאת אומרת, הזמן מתנהג נורא נורא מוזר כשאנחנו עובדים עם אנשים. בעצם הדגשים שהבאנו לכם פה, ששוב, זו טעימה מאוד מאוד קטנה, זה בעצם עבודה יותר נכונה עם אנשים, ולהסתכל יותר לטווח הארוך. בסופו של דבר תיתן לנו גם תוצאות טובות יותר. הדבר האחרון זה שהרבה פעמים אג'ייל מכניס סוג של בלבול. מצד אחד יש את הניהול, מצד אחד יש את ה-self-organization, הזמן ניהול, self-organization, והזמן אני עושה בתור מנהל. גם הרבה פעמים מערער לנו את הביטחון בתור מנהלים. אז העניין שזה לא זה או זה, זה זה וזה. הלידרשיפ הוא זה שבונה את הסביבה שבה אפשר ליצור את ה-self-organization, שהוא כל כך חשוב בסופו של דבר להשיג את התוצאות הכי טובות. אז לחבר את הדברים האלה זה גם אחד המסרים החשובים. זהו, שאלות? אין זמן לשאלות. אוקיי, אז נורא קל. תודה רבה לכם.